משלובסקי, זה כולל גם את סיפור קצר על אהבה? זה כולל גם את סיפור קצר על אהבה בגרסה הארוכה, וגם את לא תרצח בגרסה הארוכה. אה, זה הגרסות הארוכות, לא? כן, משהו צילם עם מחפש. סלח לי, סלח לי. נשים רעבות למין שתיים, זה ההמשך של חלק אחד או של סרט חדש לגמרי? אני לא יודע. אז מי יודע? מה שיש זה מה שיש שם. בכל אופן, הוא הכניס את זה יחד לגרסה הארוכה. לא טוב. אתה מכיר? מה קרה? אני צריך את הברסיה הארוכה. עמוק אבל לאט? אני צריך את הברסיה הקצרה. יש לי את הברסיה הקצרה, אבל בבטא. וזה גם עם אחמה טובה? כן, זה עם אחמה טובה ועם ה... אתה יודע מי עושה לו את הבום שם, הרומני? טנדרנסקי. סלח לי, הפה הלוהט, זה מדובב לגרמנית או שזה שפת המקור? סליחה, רק רגע. אני מבקש ממך לא לומר את שמות הסרטים בכל רם. יש פה לקוחות. בסדר, בסדר. באיזה בעלי חיים בדיוק מדובר פה? סליחה, יש פה ילדים. איפה, פה? מה שתורת הקרס אומר? היום הייתי...